זה אסטיב, השחקן הכי טוב בישראל, ואני השמדתי אותו. טוב, לא בדיוק. הייתי באיבנט של שו, וזה מה שקרה. לא קורס, מה? תעשותי ב-AI. מה זה תעשותי ב-AI? השחקנים האלו הולכים להילחם בשחקן הכי מסוכן בארץ במיינקראפט, ואם הוא יכול לשרוד את הרדיפה שלהם למשך שעה ולברוח מהאי הזה, הוא יזכה ב1,000 שקל. התחילו את האתגר! מי שהורג אותו מקבל 200 שקל, חבר'ה. יאללה, אסטיב, אתה צריך לברוח. וואו, זה מסומן. אשכרה, וואו. כל הילדים שוגה, אני יכול לרוץ אחי, הוא לא פגע. תיזהרו מהטראפים. לא, בטמבל. תיזהרו מהטראפים, לא, עדיף על עצים, אבל בואו לעצים, לא? כן, אבל תיזהרו מהטראפים, אחי. אני הולך אחרון. רגע, איזה טראפים? יש טראפים בכל המפה. חברים, אני אוהב אתכם. גם אני, גם אני אוהב אותך. אני לא מכיר אתכם, סתם, אני אוהב. יופי שתתר אני אתיופים. אוקיי, אחי. איה, לא מי להרביץ, שלא לא עונה להרביץ. יכיר, מי שלא עונה יכיר. אני עניתי, כאילו, אני יותר לא בעיות טוב בקורס. מטומטמות אבל לפעמים. כן, כן. זה אני, יעני. זה אתה שעשית לייבים. כן. חכו לי. בוא נקרא לקבוצה שלנו, איזה שם יהיה לנו לקבוצה? איזה שם יהיה לנו לקבוצה? הבעיה נפתרה. אוטיסטים SMP. סליחה, שוגו. הייתי חייב. זה בשביל הסרטון. איזה סרטון קיבלתי בן בצורה הכי מהירה בעולם. אוקיי, רגע, מה הגיימפלן? מה עושים? אתה יודעים ש... מחכים בגלל פה שהבן שלי לא בא? מחכים. אחי, אנחנו מדברים יותר מדי, אחי. בואו נלך לזה, נו, יותר לג'ונגל. בואו נלך יותר עמוק, אחי. מה זה היה לא מבטא משנה. רוסיה הזה? תסביר לי. היא הבן של אמא שלך, אחי. שתוק, אני אחסל אותך. אני בא סתם חבר'ה. שקט, אני אוהב אותך, אז אתה לא הבן של אמא יש שלך? פה קבווב. בוא ננסה להשיג אימון, יש פה קבווב, נוכל להשתמש בזה. אבל אחי, צריך לחצוב עם החרא הזה. היה איירון בתוך הסטרקצ'ר. יו, עם מלא אנדרמן. יש שם מודי. יש פה אייס ביום, אחי. אני מסתכל עליו. אמא! אמא אוטיסט. יא בן של אמא שלך, אנדרמן. אני גאון! תביא לי את האנדרפרלי, שלי. איפה אתה, שוקו? תביא לי. שיוגן, תן. אני לא יודע, עליתי פה על עצים. אני בא איתך. יש לי אנדרפרל. שוקו, בוא נרד. בוא נמשיך לא, ללכת. בואו להר, אולי יש פה לוט, אחי. וואי, אני חייב איירון. אחי, אני חייב... אני לא חושב שיש לוט באף אחד מהסטרקצ'רים. למה קניתי את העבודה הזאת? פיצה למים. כנס. מה, מאיפה באת? עשית לי התקף לב. הופה, יאללה, אוטיסטים של שוקו! איזה שוקו? אוטיסטים של שו. אני לא רוצה אני לא להיות אוטיסט סומך שלך. אני לא סומך על... אני לא חושב, אני חוצב את העץ. חברים, אני לא חושב שיש לוט באף אחד מהאלה. האמת שכן. אולי אנחנו צריכים לחכות לדרופים, אחי. בואו נסתובב במפה. מה זה היה? יש פה טראפים, אני חושב. קיפר. לא משנה. תקשיב, זה מפה מיוחדת, אז יש סיכוי שיש פה בלוקים של איירון ודברים כאלה כחלק מהבנייה, ואז נוכל לעשות גיחאפ מהר. הוא שם בהתחלה. כאילו איפה שאסטון היה, הוא שם בלוקים של איירון. אני גם עם... אתה רוצים ללכת לשם או שזה מסוכן? יש שם טראפים נראה לי. יש שם טראפים, אני שמעתי כבר איזה 5 פיצוצים. לא הבנתי. אני רואה מישהו. מי? לא, הכל עוד הוא לא באדום, אחי, אז לא... הבן אדם אסור. למה ככה? מישהו יכול זה לשים גזעני. קרפטינג טייבל? איפה אתם זה בכלל? גזעני נורא. למעלה, אחי. יופי. איפה אני יודע? יש לי סודיום ועדיין יש לי ליים. לא נראה לי זה אפשרי. יאללה, אני בסטון אייג'! חברים, רגע, אני בסטון לא אייג'. כדאי שנעשה לנו אפשר גרופ שהוא להכניס אופן ואז נוכל להתפצל? לא, נראה לך? אנחנו מתפצלים רק אם הוא רודף אחרינו, חברים. כן, זה גם מה מה? שאני חשבתי. לא, אבל לא, שאנחנו בגרופ, אי אפשר לשמוע את כל מי תקשיב. שבגרופ. או שאתה מדבר נורמלי או שאתה מדבר עם מבטא רוסי, אחד מהשתיים, לא בשתיים ביחד. טוב, סליחה. סתם. שאסטון עוקב אחרינו אז. סתם. בואו לעולם אוקיי, איפה יש איירון, אחי? הטיקי המדהים. טיקי. בואו לעולם הטיקי המדהים. טיקי. בואו
לעולם. לא צריך שהוא יבוא לפה, פשוט... זה אני מקסים פשוט- למעלה, זה מקסים למעלה. איך אי אפשר to open doors? תביא לנו גמל? מה אחי מאוד? תביא לנו גם וגם. לא! הקרבתי טייבל שלי, בבקשה תחזיר לי. תודה. בוא נרד למטה למנהרה לחצוב אייגון. אתה רוצה תעלי לא אחי, אני לא מסכן אחי. עשיתי לך... בואו תקשיב. נכון. גאה, תקשיב לי. או. יש שם קול בלוק למטה, אני הולך להשיג אותם. או מה אתה שאתה צריך תתפוצץ, קול, או אחי? שאתה תתפוצץ. זה לסתירה. הכל טוב, אסור להרוג ככה או ככה. תכניס אותו לסתירה. תכניס אותו לסתירה. אבל סטיב בא אליי, אז טיפה ברחתי. יש לי גם קאבוובס ו... איפה? טוב, רוצה להצטרף לאוטיסטים של שוקו? רוצה להצטרף? כן. לא, אבל הסוס, רגע, הסוס. לאוטיסטים של שוקו? אני לא יודע, אני השתמתי על טיפה רוצה- יש לי גם טים. שמאלה, רוצה מה להביא עשית? לי טיפה עשית קורבוי? לי התקף לב. יש לי גם רוצה טים, להביא לי אני טיפה פשוט קורבוי? לא יודע. רוצה להביא לי טיפה קורבוי בזה? יש לי שילד! יש שם תודה, מלא תודה. קאבוובס אם אתם רוצים. תקשיבו, לא! דברים מתחממים אוטומטית. תודה. תקשיבו לי, תודה. דברים מתחממים אוטומטית. אוי, סליחה. הכפתור של המיוט לא למה הבנתי, טוב, אי אפשר מוסיפה להסתיר עליי? את הסוס. ביי. לא, לא לא. מתחממים אוטומטית. נמחץ לי. זה לא דברים בכוונה. אחי. מתחממים אוטומטית, בואו נלך להשיג דברים. יש סיכוי להרוג אותו. מתחת לאדמה! כי ביחד יש סיכוי. לבד אין זה סיכוי. מישהו מהטים שלנו. בואו לשם, בואו נלך. טוב, רוצים ללכת לאזור ההוא, אחי, בואו נחפש. אומי, טוב. מה אחי, מה? אני לא... טוב, זה אמא של נועם! יש שם קבוצה! קבוצה. לא, אמרנו שנשלם לו על המוביס רוצים להגיע להצטרף לגופה. לאוטיסטים של שוקו? רוצים להצטרף לאוטיסטים של שוקו! תביא לו... תצטרפו לאוטיסטים של איך זה יהיה חצי חצי, זה גם אנחנו וגם... רוברי, give me your shit, תצטרף בוא רוברי. נלך לתפוס אותי גל ימין. זה לאוטיסטים של שוקו. למי שלפה ולא קראתי מה אתם עושים איירון זה מתחמם אוטומטית. באמת? איפה מצאתם איירון? בוא לא נדבר על זה. איפה מצאתם איירון? מה זה שם? זה איגלו, אחי. יותר מדי רואה את לדבר. האיגלו הזה? כן. האיגלו הזה? כן, מה זה העיגול הזה? פוליש. בוא נלך לעיגול. אתה יכול לצאת רגע ולהיכנס פוליש? יאללה, בואו. איפה כולם הלכו? בואו, למטה. רגע, אז אנחנו צריכים את כולם, שתאספו כמה שיותר אנשים, הנה, הם כמשלחת. תפיצו את הבשורה. די, שים על הדרמיות, תעשה לי טובה, כפרה עליך. חברים, אנחנו צריכים שכל אחד פה ילך להביא עוד אנשים ולהיפגש בקולוסם עוד רבע שעה, סבבה? איזה רבע שעה? אין כאן כלום, אני חושב אחי, ש... תכבד, כן, אני בסרטון, ברור. אחי, תכבד. אחי, גם מה זה? אני... אני אתן למטה חוצה ואתה נראה לי למעלה. טיפה כולנו בסרטון. מה אתה עושה? ממש מאחוריך, תסתכל. אין פה כלום, אחי, דפקו לנו עוד סתם. רבע שעה שם, תביאו מלא אנשים, חברים. לא, אחי, זה לא אנשים בנו, זה לא אנשים בנו, זה לא אנשים. יש שם אנשים. מה קורה? אייגון. אנשים חביבים. אהלן. בשמאל פה. שלום לכם, בואו תצטרפו לאוטיסטים של שוקו. והאוטיסטים די, של אחי, זה קוקו נשמע כזה לקחו אוטיסט. אני פשוט לי. מתחבא ממנו. אני חייב להגיד ש... יש פה מלא פתאום אייגון בהקלטה שלי ומלא אני גולד. יוצא חרא, פתאום בהקלטה שלי לא רואים כלום. יש פה מלא אייגון וגולד, שוקו. בוא נחצוב. איפה יש איירון? גולד לא כזה מעניין אותי. לא רואה אנשים, אתם רואים אנשים? תראו מה שיש פורטל. למים? יהיה לו פורטל שהוא צריך לצאת ממנו וכאילו דרכו יכול לברוח. יש פה מתחת למים, שוקו. סבבה, איפה אתה? מה זה? מתחת למים, מתחתיך ייקח לי טיפה בדלת. זמן. סבבה. אנשים! קרובים. שוקו, איפה אתה? אני פה. איך מישהו או נכנס? מייגאד. חברים, אללה אכבר. אנחנו באנו להפיץ בשורה! אין פה. מי רוצה איירון לא מחומם? מה יעזור לנו? אני רוצה איירון אחד. אפשר איירון אחד. אני שונא אותך, חבר'ה. זומבי. מי אנחנו יכול עוד להביא לי 10 איירון דקות אחד? בקולוסיאום אתה שם. יכול להביא לי איירון אחד כפרה יש עליך. בשורה, אנחנו הולכים כקבוצה ונלחמים אין לי כוח לאדיר, אני שמה עליו מיוט עוד שנייה. איפה? איו אני לבורד, שם את זה דוד תמשיך אותי בספרדית. כן. בוא יש, נשתמש יופי, הוא בעצים. שם דיפן. דיפן במיינקראפט? לשים לו בדיס, דיפן בדיס, בקבוצה? בדיס, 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 יש, הוא בדיס. שם דיפן.
תודה לך. אוקיי, כל מי ששומע אותי, תרשמו בצ'אט משהו. בצ'אט של המיינקראפט, תרשמו משהו. אני שומע אוקיי, אותך, אני בדיפים במים. שרה. אני עכשיו הולך לשגר במקום רנדומלי בעולם, איירדרופ שיהיה בו לוט מאוד שווה. אני ממליץ לכם להגיע אליו, אוקיי? בוא ל-0-0, זה יהיה באזור 0-0, שוקו. הולך להיות... אוקיי, אני בא. אני הולך להפיל איירדרופ צ'אט, ואתם תראו אותו בא מלמעלה, שיהיה לנו בהצלחה. אני בדיפים. כן, צריך לעלות, תעלו. HTMK. שימו לב, אקורדים הפוכים, זה 431 על 66 על 20. איפה אנחנו? מה, אנחנו רחוקים רצח. כן, זה זה יותר בקצה מדי. השני. ב-0-0. להוריד דיפים בה? תקשיבו, זה בקצה השני. כן, אין טעם. אז בואו מה זה משנה? בוא נסתובב. אבל עדיין, אין... אומייגאד. כן, אז... יש פה קולוזיאום, אחי. פה זה האנד, לא? איפה? וואי. כן. זה בסוף נראה לי. רגע, אולי יהיה פה לוט, אולי יהיה שם לוט, בואו. לא, אחי, אני רואה שם אנשים, אין מצב שהם לא לקחו את הלוט אם היה בכלל. תקשיבו, רואה אנחנו שם- עומדים לנצח את זה. אני רואה שם דברים. יש לי להפסיד חברים. גם נכון. בשביל להרוג בסדר. את... אני אלך, מה יקרה, אחי? יאללה, שוקו, אני בא... טיפה עליתי עליך. זהו, שוקו, מה זה? אתה אמור להיות מנהיג, מה זה? בוא. זה אני מנהיג. מה? שוקו, תהיה מנהיג. אתה יודע, זה מנהיג אני. מנהיג? מנהיג אמור ללכת קדימה, לא לברוח אחורה. לא, אני מנהיג. אף אחד לא ברח, אחי. פשוט חשבתי בחוכמה אם לבוא לפה, אם אקטיב יבוא לפה, פשוט, אתה יודע? אקטיב לא יבוא הוא לפה. לא יבוא לקולוסיאום. לא סתם, הבנת? הוא יבוא לא- אחרי... אוי, בן אלף, הוא פה! אל תשאירו אותי הוא לבוא. כן, הוא שם, אני נודה לך. אתה לא פותר בעיות, אתה בווילג'. עושה בעיות. שוקו הוא מעל על זה. אבל הוא די, מעל. די, אל תרביץ, אחי, זה כבר... וואי, אם היו מצלמים את זה, נשמע, אני שולח להם אחרי זה את ההקלטה, הם יראו מה אמרתי לכם, הם ימותו. אומייגאד, יש פה דרופ! יש פה דרופ! רגע, אבל אקטיב פה, לא? הוא בדרך אלינו. לא דרופ, תנחת. אלינו, אז שימו, תפתחו לא, וואי. אמא, סליחה, אמא. נפלת! איפה זה? איפה הוא? בוא? תקשיבו, בוא, צ'יטוס, בוא איתי. על 400, בוא איתי. בוא, השארתי פה את איפה הוא? ולכו. אני אגיד לכם אחרי זה מה... לא נראה לי פה בכלל, מה אתם... בדרופ, היה בדרופ אני חושב. איפה הוא? האם זה שוקו הוא מהטיקטוק? מי יאללה, בואו. האפיגס? רגע, זה שוקו מהטיקטוק? אני אקבל סקרין אתם טיים? באים? אחי, מה זה? די, למי יש אחי. אפיקס? רגע, הוא שם? אופק, אימא'לה. אני יכול להיות הנבל אלה? אנשים השיגו אפיגס? אומייגאד, אחי. What the fuck? מה זה, מאיפה השגתם אפיגס? יש כל עושה... נתנו לנו. תנו לי לעלות. תנו לי לעלות. זה לא צ'יטים. בואו נעופים. למישהו יש פה איירון מבושל? תקשיבו, אקטיב נראה לי הולך לקולוסיאום. כי יש שם... וואלה, ראיתי אותו שם, אחי, הוא היה מולי, אחי. רגע, ראיתם את אקטיב קרוב וברחתם? כן, זה מה שעשיתי, אחי. תקשיבו, וואי, אנחנו הולכים איבדתי שתי לכיוון השני. טימייטים, אני חושב. תקשיבו, אנחנו הולכים לכיוון השני. רגע, קוקומן, איפה תקשיבו, אנחנו כולם? צריכים לא תוכנית. יודע. אחי, די לתת לי כיפים, אחי. זה לא אני הפעם. למישהו יש פרנס, כפרה על מי שיש פרנס, אחי. מישהו יכול... אתה יכול לשים כפרה עליך? תחזיר את האיירון. בן כמה אתה? זה בלאסט פרנס, 12. זה עדיין יעבוד? אז למה הסקין שלך נראה כאילו אתה בן 80? אחי, הוא לא... ג'פרי אייל חמוד. מה, ג'פרי אפשטיין? אייל, תודה, אחי, תודה. יאללה, בוא שנייה לפינה, בוא שנייה. איפה אקטיב? זה לא זה אקטיב. היוטיוברים. זה אדיר זה לא הוא, אחי. אני רוצה סקרין זה טיים, אדיר סקרין טיים. אדיר וטובה, כולם. שלוש גם היוטיוברים. אני מקליט, חבר'ה, גם אני מקליט. גם אני. גם אני סקרין טיים, אני רוצה סקרין טיים. סקרין טיים! זה הזמן הכי טוב בחיים זמן שלי. מסך, זמן מסך. תעמדו בצדדים שלי. הצטרפו לאוטיסטים של שוקו, תזכרו אותנו! לא, נראה לך, אני רוצה תמונה. אדיר, אפשר תמונה. האוטיסטים של שוקו! רגע, חברים. כן, מה? אתם באים לאירוע? לשישי לא. לרביעי? אתם שמעתם על לא, האירוע? אמא שלי... כן. אני בא!
אני בא. סתם אני בא. טוב, קיצר, שנייה, תקשיבו. אנחנו, בלי קשר, אנחנו מארגנים עכשיו קבוצה גדולה של אנשים להילחם בו ביחד, אוקיי? הוא יותר חזק מאיתנו, אבל החוזק שלנו זה במספרים. אז אנחנו רוצים שנתכנס בקוליסיאום עוד איזה 5 דקות, שנמצא במינוס 400-200, ונילחם בו. סתם גרוע! נכון, כן, נהרוג אותו ביחד. קוקומן, בוא שנייה לצד. איזה צופה בנו למעלה. רגע, שוקו, אני שתיתי הנה שוק, זה שוק. בוא שנייה. בוא. לנו לקולוסיאום, חברים, יש לנו קולוסיאום. רגע, אני סירה. שואל תביא להם הסירה שלי שם. סקרין טיים. תעלה. מה? זה טראפ, אחי. מה? הם רוצים להרוג שם את כולם, אחי. Diamond set has been given to one player. הם מתחילים להביא דיימונד סטים. בקיצור, אחי, אני אומר לך, זה לא שווה את זה, אחי. אני יודע, אבל אני רוצה תמונה עם שון. לבר מצווה. אני רק אומר, אבל אל תילחם איתם, אחי, זה טראפ. זהו, הם הולכים עם סוסים, אחי, זה לא משנה. סונו. אוף. תסתכלו, כולם, שוק הזה מטייל על העצים. כמו בחיים אמיתיים. אוקיי, אחי, אנחנו צריכים להתחיל לזוז. אין לך שילד, אחי? לא, אין לי. שמע, אתה צריך להשיג איירון אחד לפחות. אני יודע, אבל איך אני... בן אדם, בוא. הוא שומע אותנו? בוא. בן אדם, מה קורה? אפשר תמונה. בן אדם! אפשר תמונה, פה. רגע. תמונה, אוקיי. יאללה. מה? אני שם את זה בבר מצווה. יש! טייטל, מה כן? התאמנו כל היום. אנחנו האוטיסטים של שוקו, תזכור אותנו, אנחנו עומדים לנצח. אוקיי, מה שהולך לקרות עכשיו, לא, אסטיב, אני צריך לצייר בחוץ. אסטיב, איפה הוא? יעזור לכם? כן, זה... אסטיב, אני צריך לצייר בחוץ. בבקשה. תוריד דיפן בדיס. אוקיי, מה שהולך לקרות עכשיו, אני הולך לעשות פריז לכל השרת, ואני צריך שכולכם תזרקו על הרצפה את הלוט שלכם, כדי שנשדרג לכם אותו לדיימונד, כי הגיע כאן לקראת בסרטון. אני גם עוד מעט אשים את הפורטל בקולוסיאום. אני אף פעם לא ארוג את התימיתים שלי. לא, כי יש לי הם את כמו המשפחה המשפחה שלי, אחי. הם כמו המשפחה שלי. כן, ראינו מה קרה בגלל שעשיתי סלש קליר. נכון, אחי. אוקיי, אני צריך לפריז. אפילו מיליון, אחי. כולם עכשיו לזרוק את הלוט שלהם. תלך. אוי, יש איזה גם את הארמור? מה אם אני אוסיף גולדן אפל? לא, עדיין לא. לא. תזרקו הכל חבר'ה, כל מה שאתם יכולים. לא לצאת מהשרת, זרקו את הלוט שלכם פשוט לרצפה. ואנחנו עכשיו, תרשמו לי בצ'אט שעשיתם את זה. אני בצ'אט. כל משלט, תרשמו את זה בצ'אט. פשוט הוא אמר תזרוק, תכתוב... אי אפשר לקחת, אחי. אני יודעת, תזרוק את כל הלוט שלך, הוא מחליף לדיימונד. תזרקו את כל הלוט שלכם, אוקיי? הם לא יכולים לזרוק את זה רחוק מהם כי הם בפריז. עוד דקה. לא, תזרקו פשוט כניס. כי אני שם לכם את ה... המור שלי עדיין פה. איפה השילד? הנה, אתה יכול להרים עדיין בלוקים. אוקיי, יאללה, מיו... כן, אבל לא שילד. פה סוס, לא? שילד, אחי. יוטיוברים. אדיר. טוב, להשתיק פה? אני משתיק בזה. אחי, בוא לא להתרכז באדיר, אחי. להשתיק בזה. שאדיר יהיה אדיר ואנחנו נהיה אנחנו, אחי. שאנחנו נהיה שוקו SMP. יאללה, שוקו אני אומר לך, אקטיב עוד מעט יבוא לפה, אחי. בוא נתרחק מפה. תקשיב, היה שהוא פה. אתה יכול להביא לי קצת את האייביין? היה לי 4. אז בואו איתנו. זה סתם טראפ, בוא נלך מפה, זה סתם טראפ, אחי. אם תבואו, אז אתם תהיו בסקרים. בוא נתרחק מהיוטיוברים, אחי. צריך ללכת לקולוסיאום, אני ממליץ אותך לפרלמנטום. יאללה, בוא ניפגש דוד, בקולוסיאום. שלח את ה... לא משנה, אי אפשר. אנחנו עושים לו כזה סקאם, אחי, סקאם גם במיינקראפט. איזה סקאמרים. אם אתם הולכים, אל תלכו לזה. אנחנו לא, אנחנו יודעים שזה טראפ, אחי, זה לג'יט טראפ. יש לך איירון אחד במקרה, אחי? יש לך 2. לא, אחי, הוא אמר לי לזרוק את זה, את הארמור ואת הסורדים, כל החרא הזה, הוא לא אמר לזרוק את כל הלוט עצמו. קריפר! טוב, סוף. רוצה להצטרף אלינו, אחי, כאילו חצי הקבוצה שלנו, אנחנו לא יודעים איפה כל השאר הקבוצה שלנו, אחי. שתלכו לאנשהו. אני אומר לך, עדיף לך לחכות, אסתי בטח נעול עליהם. אוי!
אסתי בטח נעול עליהם, אחי, כי... כן, העניין הוא אני יודע, אחי, אנחנו רוצים להתחבא כזה ולהשיג לוט. כן, כן, בוא, אין לי בעיה להתחבא איתכם, אבל אני עכשיו לא הולך לעשות גרופ-אפ עם כל היוטיוברים האלה. נראה לך, אחי, זה מה שאמרתי לו, בוא לצד, אחי, זה כנראה טראפ. הם אפילו אמרו את זה בשיחה, כאילו שהם רוצים אתה חכם, אתה איש חכם. כן, אחי, אני גם בסרטון, אחי, יוטיובר מתחיל. רואה מה זה, אחי? אני יוטיובר... שיט, תראה מה זה, אני בכלל משחק לגרסה הזאת, אחי. משחק 1.8. אני יוטיובר יותר טוב משוקו. היי פיקסל, כאילו, כן. הגרסה יש... היי פיקסל, אחי. נו, כן, לא, אני יודע. אבל זה באנגלית. אני יותר טוב משוקו ביוטיוב. הוא לא מודה על זה. אחי, יש לי יותר סאבים ממך ויותר צפיות ממך. אתה לוקח את זה? אתה לוקח את זה? לא, אני לא לוקח את זה כי הוא יודע את זה. אני יודע את זה. אפילו לא העליתי סרטון אחד. אוקיי. זה לא הוא. אנחנו נדע אם זה הוא. אתה ברחת לי. לא ברחתי לך, אחי, לא ברחתי לך. היי. אתה הלכת לישון. יש לנו אוכל מוגבל. פשוט ברחנו, אחי. אני גדבתי ממנו חצי שעה. כולנו פה מוגבלים כמו אוכל. וואי, תקשיב, שלוש דקות אחרי שלחתם טובוף, אדיר ופיקסל וקריזי פיקסל הגיעו אליי. יש לי איתם תמונות. אל תקשיב להם, אחי. כן, אחי, הם סתם רוצים שתבוא, אסתי הולך לטרגט אותם. יש לי איתם סרטון. אתם יודעים למה הם רוצים שיבואו? שיהיה משהו מעניין. כן, כדי שיהרגו אותנו. כן, כדי שיהיה סרטון מעניין. אחי, הם רוצים לעשות גרופ-אפ בשביל תוכן, ואנחנו הולכים למות בשנייה שאנחנו רואים את אסתי. אסתי שם. אומייגאד, אוקיי, ברחו. ידעתי ש... מה? לא אמרתי לכם את זה. הוא גדף אחרי מלא, וגיליתי משהו, אין לו בוט. בואו לקרח, ואז הוא לא יכול לרדוף אחרינו, כי נברח דרך הקרח עם הבוט. אתה יודע שהוא יכול ליצור בוט אבל. יש פה אפיגס, יש פה אנשים. אני פגשתי אותם לפני. אסטיב מגיע, ברחוב. אסטיב מגיע. בואו למים. שוקו, תקשיב, אני שם ריפלי מטורף על הקולוסיאום. תשמע, זה גאוני רצח. רגע. שנייה. איפה הוא? אוי, לא, אחי. הסליים קיבל בן כי עשו לו פריז שהוא היה באוויר, אחי, איזה באסה. אתם יודעים שיש לו טריידנט, כן? זה למה הגש על קרח. רגע, איפה הבן אדם השלישי? שנייה, איפה... הרביעי, סליחה. אחי, איפה אתה? איפה מי? אתה לא מבין ש... הוא עלה איתם, אתה חושב? מי? שומע? כן, הוא עלה איתם. שומע? יש לו פאקינג טריידנט. בגלל זה אני אומר, בואו לקרח. אתה יודע, הוא יכול להרוס בלוק אחד להגיע למים ואז לעשות טריידנט. אתם בטוחים רוצים... אני יודע שיש לו טרגט, הוא רדף אחרי איזה 7 דקות. לא, אמרתי אם אתה בטוח שאתה רוצה לקרח, אחי, כאילו, זה מה שרציתי לשאול. יש לך אופציה יותר טובה? כי אני אשמח לשמוע אחת. אני צריך להסתובב, כי אנחנו צריכים דרופים, אחי, לדעתי. אבל לדעתי יהיה פה בסוף דרופ, כאילו, בכל מקום חייב להיות דרופ. כן, בכל ביום הולך להיות. הייתי בדרופ אחד, הצלחתי לקחת כמה דברים. וואי, תקשיב, הם היו שלושה. אתם יודעים, אם יש לו בור... הם היו שלושה. בזמן שהוא רדף אחרי, ראיתי אותם, הם היו שלושה, והם לא הסכימו לבוא לקחת אותי, המניאקים. לא יודע, אחי. לא יודע, אני מפחד מכל המצב הזה. יש רק 67 אנשים. 67. 6? אחי, בא לי להשתין, מה לעשות? מה לעשות אם בא לי להשתין, אחי? לא יודע. תשאל את שואו, הוא יעשה פריז. הפייט האחרון יהיה באנד, לא? לא. זה יהיה בקולוזיאום, ואז אסור לנו לתת לו ללכת אם זה יהיה להם. באנד, יש פה מלא וול. אז נוכל אספקה... זה לידינו. כאילו, איפה זה? איפה? שמה. לכיוון שלו. איפה אתה? אתם רוצים ללכת לשם? אני חייב עצים. זה עץ? זה עץ, אני גאון. יש פה משהו. שומעים, יש פה משהו. תקשיבו, זה עץ. איפה? אני בא. זה עץ? לא, יש שם לא, מלא זה לא עץ, מובים, זה אל תבוא, וול. אל תבוא. למה יש לי טקסטורה של עץ? מלא מובים. יש שם איירון, לא? לא, יש שם מלא מובים, אל תלך, אין חמה. שמע, אני הייתי בשוקו SMP יותר אני הולך. גרוע. לא יודע, מה? הוא לא היה איתך רגע, אחי? הוא היה איתי ואז הוא הלך, אני לא יודע. הקורדים הפוכים. לא, זה שמה. זה כיוון שמה נראה לי. שומע, מה הסיכוי אם אני מתחבא בתוך המנהרה ואתה תהיה איתי שם, בא לי ללכת להשתין?
תשמע, גם לי יש להשתין. אז שומע, בוא למנהרה, אוקיי? איפה שכל המובים, כי יש סיכויים קטנים שהוא יבוא לשם, אוקיי? לא, הוא מנקה את כל המובים, זה ג'י. זה שוקו. אוקיי, שפונש. הם מכירים אותך, ואותי. יש שם דיימונד, אין זמן. אבל יש שם דיימונד. אני רוצה לעלות, יאללה, בואו אליהם. יש שם דיימונד. הנה, מעלינו, בואו. אבל יש פה דיימונד. טוב, אני מתחבא אז. שומעים, אני שנייה AFK. אני שנייה AFK, סבבה, אני הולך להשתין, תגנו עליי. יש פה גם איירון. שימו לי קרפטינג טייבל, תגנו עליי, סבבה. שוקו, אני אקבל סקרין טיים בסרטון שלך. בטח, אתה כבר מקבל סקרין. אחי, אתה יודע כמה זה הולך להיות לי? אוקיי, תחסמו אותי, אני הולך להשתין שנייה. אנחנו נגן על שוקו. אתה יודע כמה סקרין, איך שלא אומרים את זה הולך אני להיות לי? אומר, אם אקטיב בא, בורחים. למה שמעתי TNT? יש פה המון איירון, מה אתם טומטומים? תשיג לי שילט, יאללה. אני אשיג לך בוא, איירון. אני חייב סירה דחוף. תשיג לו. חייב שילד. אני חייב טוטם, נו, אני רק 2. תקשיב, בוא רגע. אוקיי, הוא מביא לי איירון, אייל, איפה אתה? אני אביא לך, איפה אתה בוא. יאללה, שוקו מאמין בך. איפה? אתה פאק? הוא פתח את השער. רגע, יש לכם, תביאו לי את... פתח את השער. אוקיי. הלו, חזרתי. הלו, שומעים אותי? ממש מעלינו. לא הבנתי מה נפל מהשמיים מקודם. הלו, שומעים אותי? כן, שומעים אותך שואו יאותי. כולם דקה לעצור, פריזול, מוכן? קפוץ. סתם. אוקיי. לא. עזוב, אני לא קופץ. בוא נלך ככה פשוט. אין עליך. איפה הם? איפה כל השאר? לא, הנה, עכשיו פשוט הוא הלכו אומר... למיינינג. אוקיי, תקשיבו, הבורדר הולך להיקטן לקראת הפורטל האנד שנמצא בקורדים. מה הוא עושה? איפה זה הקורדים בוא. הזאת? מינוס 480 על 380. אתם צריכים להתחיל להיכנס שם. אם אסטיב נכנס לשם, כשהבורדר קטן עד הסוף, אתם הפסדתם והוא... זה שהם לא רוצים לעשות את זה בתור טראפ, אבל אני עדיין לא מאמין להם. כן, אנחנו לא עומדים ללכת איתם, אחי, אל תהיה דפוק. אין לי תחושה בעיניים. אין לי טבע. אתה יודע, הוא לוקח שובל מדיימונד, זה ג'י. אני רואה שכבר התחלתם, איזה יופי. מה, הם כבר התחילו לבנות מאוטיסטים? שוקו, חכה לי! אז איפה הפורטל האמיתי? אוקיי. לא, אחי, זה לא טוב, עדיף לא להיות... אבל הוא לא יודע איזה אחד מהם זה. טוב, אוקיי. אני אומר, תכינו כאילו, פשוט יחצו את כל הקולוסיאום בטרט. אחי, מה זה משנה? טוב, אני אדור לכם קצת חברים. אתה בטוח לא רוצה לעלות על ההר הגדול הזה, אחי? אתה רוצה שנעלה על העץ? אפשר, ונסתכל. אתה חושב שאנחנו מספיק כאילו קרובים? אתה חושב שאנחנו מספיק קרובים? אנחנו יכולים להיות. בוא אליי, אחי. קפוץ אליי, מה אתה עושה? אני ממלא איזה דור או ש... מה אתה עושה, אחי? אתה יכול לקפוץ אליי. באתי. מה הבעיה? יש לי 4 סטאקים, אני לא מפחד משום דבר. לא, פשוט... בזבוז. לא בא לי שאנשים יחשבו שהיינו פה. למרות שאנחנו מפילים את הבלוקים, אחי. תקשיב, בוא פה. זה קרייזי פיקסל, זה כל היוטיוברים. אוקיי. גם אני יוטיובר, מה זה כל היוטיוברים? די, אחי. גם יוטיובר, אני בלייבסטיל, גבר. אך לא פה. איפה היא פה? איפה אתה? אם אתה רוצה הרבה בלוקים, אני יכול להכין שיר הזה. מה הבעיה, אחי? עליתי. יצא תפוח. יופי, תשיג עוד. תעלה גבוה, אחי, ואל תדבר. תעלה יותר גבוה ואל תדבר. רגע. איך אתה חוצב כל כך הרבה? תהיה בשיפט. זה לא מה שיעזור לכם. תומר, אני צריך אותך. אני יודע, אנחנו משיגים תפוחים בשביל גולדן אפלס. יש לכם גולד? כן. רציתי את הביס שלי, של אסטיב. לאסף יש לי מלא גולד. מה אני?
נראה לי אולי באמת עדיף שנתחיל להתקדם, אחי. אנחנו הולכים להרוג את אסטיב. בואו, עזבו גולדן אפל, זוכר. חברים. שם אולי, לא יודע. אדיר, אני חושב... אדיר, נראה לי... לא, שקט, די. אל תדבר. אדיר, אני שומר עליך. אני מעריץ גם כן. אסטיב נראה לי פה. שנייה. אסטיב, בוא איתנו, חכה פה. שומעים. אסף, הם הולכים להרוג אותנו, תקשיב אסף. הם פעם קודמת, תקשיב אסף, פעם קודמת, הם משכו אנשים כדי שימותו אסטיב, אוקיי? והם אמרו לנו בואו, אנחנו נהרוג את אסטיב, ואז בסוף הם ברחו פשוט, ואסטיב הרג אותם. תסתכלו מאחורי. כן, אני יודע. אני חושב שאנחנו יכולים לסמוך עליהם. אתה יודע, הם לא יכולים להרוג אותם, כאילו הם יכולים, אבל... שלום. אתה רוצה להצטרף אלינו? אתם רוצים שיקויי חיים? כן. אני מחשב, שימו לי קרפטינג טייבל. לי אין פשוט, כן. איזה מצחיק זה אם יש אזעקה... אני לא יודע על מה אתה מדבר, אבל תביא. איזה מצחיק, זה היה לפני שאקטיב לא בא לי כל כך, אני לא צריך. לקולוסיאום פשוט יש אזעקה. נותנים לנו שרפנס. 107. הופה, קחו חברים, קחו. וואו, שיקויים אחי, איזה שיקויים. זה עושה ריג'נריישן, יא גנוז, זה עושה ריג'נריישן. בטח אחי. נשבע לך, באמא שלי. אני אתן לך מכה וזה תשתה את זה. לא, אני לא שותה את זה אחי. מה, אתה גנוב? מי, אסטרי? אקטיב. טוב, הוא יצא. לא הוא בית יצא אחי. ניצחון! אחי, ניצחון קל. אז מה, לכל אחד כאילו יביאו איזה 2 שקל אחי? לא יודע, יש 60. 200 לחלק ל-60 זה... 200 שקל, או שיחלקו את 1,000 אחי, ויביאו לכל אחד איזה 50. אני סתם, לא יודע. פתאום אנחנו נכנסים, פתאום אקסטיב נכנס, לא יודע איך קוראים לו, והוא פתאום כללו. יש פה מיטות. אולי... לא יודע, אני אקח אחי. לא נראה לי שאנחנו צריכים להיות בנדר. לא יודע, אני עדיין אקח. תן לו הודעה. רגע, אני אומר להם שאני בסרטון. איפה אתה? אני פה, אבל יש לי תחושה שאתה יודע, שהם ימותו אחי, יש לי תחושה טובה שהם ימותו. גם אני. אתה מבין, אם יש לו TNT, זה גמור, גם כל האנשים האלה מתים במכה אחת, וגם... כן. אומייגאד בוא נעשה אחי. מין קהילה. לא, אל תבזבז דרת. לא משנה, אנחנו יכולים לחצוב את זה אחרי זה בקלות, אחי. כן, וגם יש לי עוד סטאק. רגע. סבבה. לי יש רק עוד סטאק אחד. יופי, יאללה פה. זה הארמון שלנו. בואו לעולם התיקי המדהים. תיקי. בואו לעולם התיקי. אחי, אנחנו כאלה מבודדים, אחי, אנחנו כאילו חטפנו חרם. כמו בחיים האמיתיים. היי, לא! רק במיינקראפט אני מקבל את חוות הדעת הזאת. הנה הוא בא. בוא לפה. לא, הוא לא רואה אותנו, אחי. כן, אחי, אני לא חושב שיהיה לנו סקרין טיים חוץ מההתחלה. בסרטון. בסדר. יכול להשתבש. נראה לי רוב האנשים... אמן שהם לא יהרגו את האקטיב, אחי. אם הם לא יהרגו את האקטיב, אחי, ואנחנו כאלה, רק שנינו נשארנו, אחי, זה כזה אורה מומנט, אבל עדיין יזיינו אותנו, אחי. בוא נעשה כזה אורה פארם. כזה. כמו מה שקרה עם איראן. אנחנו 2 האנשים הכי חזקים בשואו-טי סטיבנס. זה שואו-טי סטיבנס, ואני וקוקומן, האנשים האחרונים שנשארו חיים, כן. כי אנחנו אוהבים לעשות ביד, ואנחנו גונרים והלכנו לצד, לא כמו כולם.
יאללה, עושים בגול. עושים בפרטים. כמה אספקות, אחי, אני אומר לך, כולם כבר עם אינשנטים מטורפים וזה, ואנחנו רק השגנו הרגע שילד, אחי. אנחנו כאלה גרועים, די. לא, יש אנשים שהם עם זה. לא מקושפים. אבל הרוב עם דברים שקיבלו מדרופים, אחי, אנחנו לא קיבלנו אפילו משהו אחד מדרופ. יש מישהו עם טוטם, ואנחנו בעיתון. 2 טוטמים. כן, אבל הוא הביא אחד למישהו. פתאום הוא איבד אותם שנתנו לכולם לוט חדש, אחי. וואי, הוא איבד את זה. אני הייתי מאבד את זה אם הוא היה נותן לי, כי אני לא זרקתי, אחי, טוב שהוא לא נתן לי. או, סתכל את הזון, מאחורינו, הנה. אוי, זה קרוב אלינו. כן. וואו, הם סגרו ממש. טוב שלא הלכנו לשם, אחי. היינו מתים. וואו, אחי, זה זז. רגע, מה? זה זז. זה ליטרלי זז. אולי, פאק, אחי. בוא נתחיל להתקדם. יש לך בלוקים? אחי, אתה רוצה שנתקדם בדרט? יא! מה קרה עכשיו? בוא. אחי, איזה ילד אוטיסט! הוא פה, בוא. אימא'לה, הוא פה, אחי. הוא פה. שומע, אפשר לעלות על האפיגאסט? כפרה עליך, אחי, למה אתה מסתובב? אני אעשה סרטון, כפרה עליך, זה בשביל סרטון, כפרה עליך, אחי, בבקשה. אני עושה סרטון, אני והוא, אחי, כפרה עליך, אחי, תעשה טובה. אנחנו היחידים שעושים עריכה. ייקח לי שעה, ייקח לי יומיים לערוך. רק את החלק הראשון. די, אסור לעלות לפני שהוא מעלה, אחי. מה, או שאנחנו מבודדים רצח, או ש... תעלה. סבבה. אחי, זה... תסתכל איך הוא עצר. הנה, הוא פה. אם אנחנו נוגעים בו, אנחנו מתים. לא נראה לי. רוצה ללכת, אחי, למעלה. כן, בוא. כן, אבל אל תיפול, אחי. יש לו אינטרפלים. מן הסתם, אחי, מה חשבת? תסתכל איך אנשים בורחים. אומייגאד. כן, הוא מנקד. אוקיי, בוא. תעלה למעלה. אל תיפול, אחי, כי אם מישהו נופל, אחי, זה נגמר. כן. אלא אם מישהו טוב מספיק לעשות בואו קלאץ'. אוקיי, בוא נתקדם לשם. רגע, אני בא לך. להסתכל אותו. זה נראה שאין בו פחד. כמה אנשים אנחנו? אנחנו 55. רק אדיר נשאר מהיוטיוברים. יש לך בלוקים? כאילו יש לי רק עוד 20 בלוקים. גם לי. לא, שומע? אל תבנה, תחצוב את הבלוקים שבניתי ותבנה איתם למעלה. תקדם לשם. נו, זוז. יש לי 19 בלוקים. טוב, אני ממשיך בינתיים. תבנה למעלה. לא, בעצם בוא נגיע לשם ואז נבנה למעלה. כן. תקפצו עליו. אומייגאד, תסתכל כמה דרופים. אומייגאד. יש לי רק 3 בלוקים אחרי החלוכה. זהו, אתה פה. אוקיי. אתה רוצה כמה בלוקים יש לך? תגיד לי, זה חשוב. יש לי 9 עצים ו3 דרט. 3 דרט. תבנה. היינו צריכים להשיג יותר עצים, אחי. אתה רוצה אולי לשבור שם, אולי לשבור כאילו את כל השורה הזאת ולנסות להשיג טיפה? נראה לי זה מסוכן. תקשיב, יש פה מים למטה. גם אם הוא מפיל אותנו, יש לנו דרך לשרוד. כן, ולא יש אנדר פרל. עדיין. הנה, רואה אחי, בוא נעשה את זה. תהיה מוכן עם בוט.
תשים לידך בוט אם אתה נופל בטעות ככה, ואז אתה נופל כאילו... רואה? ככה. תקשיב, תהיה בקראוץ'. הוא בא. שימי. מה נעשה עם הנדר רייט? תסתכל כמה אנשים אנחנו. שים את הדברים שאתה לא צריך בצ'סט הזאת. יש לי רעיון. את זה נזרוק, אנחנו לא צריכים את זה, אחי. אנחנו לא צריכים את התיבה הזאת, נכון? שמים ככה. זה השיטה לדעתי הכי חכמה, אחי. 100 IQ גיימפליי, אחי. 100 IQ גיימפליי. תלחץ על טאב. תסתכל כמה דרופים. וואי, אחי, תסתכל כמה אנשים. פשוט תלחץ על טאב ותראה כמה אנשים אנחנו. כולם ספקטייטורים. אנחנו קצת. אנחנו איזה 7. רגע, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. אנחנו 10 אנשים. אנחנו 10 אנשים, אחי. אוי, לא. אנחנו אמורים לעשות. אנחנו לא... אחי, אנחנו כזה לא שורדים את זה, אחי. אני יודע. אמר לך את הגולדן. מי שם את ה-TNT? איפה אסתי? רגע, גיימבורד. אומייגאד, לא!